כשהייתי בטיסה הלוך, אני חושב שהיה אפילו טיסה קצת יותר ריקה מעכשיו, היו הרבה אנשים שחזרו. קודם כל, איך שנחתנו, אז אמרו לנו שמשרד הבריאות יבדוק אותנו וימדדו לנו חום ותסמינים, היינו צריכים למלא כל מיני טפסים בטלפון ובכתב יד. מפה אני חוזר הביתה במונית. לאן? לבית שלי ברעננה. אתה לא מפחד להיות עכשיו מנהד מונית, אולי, אתה יודע. כן, זה קצת מלחיץ, אבל מה אני אעשה? אני לא רוצה לסכן מישהו מהבני משפחה שלי, ואולי אם חס וחלילה אני בטעות קיבלתי איכשהו קורונה, אז אני לא הייתי רוצה להעביר את זה למישהו קרוב משפחה. לא הייתי רוצה לסכן אותם ביציאה מהבית, אז אני מעדיף לצאת במונית. חוזרים לישראל ורוצים להישאר פה בארץ. למה? יותר בטוח. יותר בטוח מאיזה בחינות? מכל הבחינות. יותר נקי, יותר בטוח. המערכת פה היא קצת יותר חזקה. יותר חזקה ובחינם. דבר. יותר חזקה ובחינם, כן. זאת סיבה של חלק מהאנשים להגיע לכאן? כן. אתה לא מפחד אולי להדביק את הנהג מונית? אתה לא מפחד שאולי אתה אפילו חולה? לא. למה? די בטוח שכבר ראיתי... אני כבר 5.5 חודשים בארצות הברית, אני די בטוח שכבר נדבקתי ו... ואני כבר לא. זה היה לפני את החודשיים. חושב, לא בטוח, אבל מקווה.